שלום לכם, שמי לירון אריאל קור, אני מורה רוחנית, יועצת ומכוונת בתקשור, מחברת להקשבה ללב, לידיעת הלב, בכלל לביטוי, להגשמה, שאנחנו פותחים את כל החסמים, יכולים היום, הרבה יותר מתמיד, לפתוח את כל החסמים, אני מלמדת איך עושים את זה, וגם איך להיפתח לכל ההגשמה של הפוטנציאלים שתרצו בתקשורת זורמת עם הבריאה והמתנות שלה, להבין איך לעשות את זה, ובאמת ליהנות מכל השפע הקיים. ואני הכנתי עבורכם באהבה סדרה של סרטונים שבהם אני מסבירה את החוקיות הקוסמית. כשאנחנו מבינים את החוקים שלפיהם הכל מתנהל כאן, הרבה יותר קל לנו. אני בעצם מסבירה לסוג של ראייה רוחנית, שיח רוחני, שבאמת שווה לצפות בכל הסרטונים ולקבל את הפרספקטיבה העוד יותר רחבה, ולהתחיל פשוט הרבה יותר לחיות בקלות ובזרימה ולאפשר גם התפתחות בקלות בדרך. החוק החמישי שאנחנו נדבר עליו היום הוא חוק המראות. למעשה כל מה שקורה מסביבנו, ואני אתייחס היום ספציפית למערכות יחסים, מספר לנו משהו על עצמנו. כל מה שקורה זה סוג של או מראה רגילה שמספרת לנו משהו מבחוץ שקיים בפנים על עצמנו, שכשאנחנו מזהים אז זה הזמן לשים לב לזה, או מראה הפוכה, זאת אומרת משהו שהוא ההפך ממה שאנחנו מאפשרים נניח לעצמנו, ואנחנו גם מתוך זה צריכים ללמוד, זה סוג של סמן. קודם כל חשוב להבין שאנחנו נזהה את המראות מתוך תצפית. הרבה פעמים קשה לנו לזהות מה זה המראות האלה בחיים שלנו ומה זה, כן, מה מערכות יחסים מלמדות אותנו שאנחנו בתוך החוויה הסובייקטיבית. אז שווה אחרי החוויות, בסוף היום, בסוף שבוע, להביט על החיים שלכם כמו השחקן בסרט ממש מהצד ולהתחיל לשים לב מה זה המשחק הזה, מה הדמויות בחיים שלכם מלמדים אתכם, מלמדות אתכם, ומשם בעצם גם להתפתח לבחירה חדשה. גם חשוב להבין שאנחנו פה באמת בתוך תסריט של התפתחות, בחרנו תסריט שירדנו לכאן שהכי מתאים להתפתחות הנשמתית שלנו, ובתוך התסריט הזה כל הדמויות מסביבנו הן בעצם שחקניות במשחק שלנו, כולם משחקים עבורנו ואנחנו עבור אחרים, כדי ללמד אותנו משהו. מתוך ההבנות האלה, שאנחנו יכולים להביט מהצד ולהתחיל לשנות, ובעצם כולם הגיעו עבורנו, ואנחנו עבורם, כמובן אנחנו בשותפות, אנחנו יכולים להתחיל להתקדם הרבה יותר בקלות, ואנחנו נצלול לעומק לחוק המראות. אני אתן דוגמאות שזה יהיה ככה יותר מוחשי. אז נתחיל עם מראה שהיא מראה רגילה. נניח אני מזהה שיש אדם אחד או אפילו שניים שמבקרים אותי במרחב. באותו זמן אני שווה, במקום להתעצבן עליהם, להסתכל דווקא פנימה, ויכול להיות שאני מאוד, שאני אזהה שבאותו זמן, אותה נקודת זמן, אני בעצם ביקרתי את עצמי, והקול שלהם הגיע כדי להראות לי, להמחיש לי שאני מבקרת את עצמי, ושווה מאוד להחליט שאני פשוט עושה את המיטב, או לבחור להשתפר, אבל בטח ובטח להפסיק לבקר את עצמי, כי זה לא נעים, מבחוץ מרגישים את זה הרבה פעמים יותר ממה שמרגישים את זה בפנים. אבל אני מדברת על ביקורת, זה יכול להיות כל דבר אחר. זאת אומרת, אם אתם מאשימים את עצמכם, אני מאשימה את עצמי, אז מישהו יכול לבוא ולהאשים אותי. אם אני מלחיצה את עצמי, אז מישהו יכול לבוא ולהלחיץ אותי. בסדר, כדי שאני אשים לב. כשאני עושה תצפית, שבאותו רגע לא תמיד קל לראות את זה, אני מסתכלת מהצד ואני יודעת שאנשים הגיעו כדי לשקף לי משהו, אנשים מסביב משקפים לי משהו, אני יכולה לבחור או לאהוב את עצמי, לסלוח לעצמי, לעשות מול עצמי אולי עבודה רגשית. הכל בסדר, אבל באמת במקום לפזר את הכוח החוצה על מה אומרים לי, אני מבינה מה הם באו ללמד אותי, ואז משם קל לי הרבה יותר להתפתח. דוגמה למראה הפוכה, יכול להיות למשל מצב שאתם עובדים מאוד מאוד קשה, ויש אדם במרחב שלכם, חבר, חברה, שכל הזמן בחופש וכל הזמן טסים לחול וכל הזמן עושים חיים, וזה מדליק אתכם. בדרך כלל שזה מדליק אותנו, זה אומר שזה הזמן המדויק להתייחס לזה. ואז למעשה אותו אדם מספר לכם שגם אתם צריכים חופש ושהגיע הזמן לזה ויאללה תיקחו את החופש הזה. ובעצם זאת מראה הפוכה על משהו שאתם לא עושים עבור עצמכם ואתם צריכים להתחיל לעשות עבורכם. אז אני מזמינה אתכם לעשות תצפית, להתבונן על הדברים מהצד, ובאמת להתחיל לשים לב מה המראות במערכות היחסים שלכם, בין אם מראה הפוכה או רגילה, מספרות לכם על עצמכם, וגם כמובן איזה בחירה אתם יכולים לקחת עבור עצמכם עכשיו, ואז המראות גם ישתנו בהתאמה. אז שמחתי מאוד להיות איתכם, ותבלו ותהנו עם כמו משחק חדש של לזהות את המראות ולאפשר לעצמכם התפתחות בקלות, הרבה יותר בקלות בדרך, ותודה רבה, שיהיה המשך יום נפלא. ביי ביי בינתיים.